אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. והחכם ממני יתחיל לדבר. ריקי, זה נכון שאני לא חתיך כמו סגי, ואני יודע למי ליבך באמת נתון, אבל אנחנו כל הצוות רוצים לאחל לך מלא הצלחה בהמשך הדרך, להגיד לך שהיית מדהימה באמת, לא היו כאן הרבה בנות שירות כמוך. ועכשיו דוקטור ניסימוב היקר והחתיך יגיד משהו. ריקי החמודה, אנחנו אוהבים אותך, את תחסרי לנו מאוד. אפילו אמרנו את זה בישיבה עם ההנהלה, שבלעדייך החיים פה במחלקה היו שונים לגמרי, והכנו לך משהו קטן, סתם מלא משהו קטנים, אבל זה אחד מהם. אין כמו ריקי, את באמת אחת ויחידה. ולעולם לא תצעדי לבד. והיא לעולם לא תצעד. ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. ריקי היקרה, כאילו רק אתמול יוסי ביקש מאיתנו לשמור עלייך, ואני מקווה שעשינו את זה בהצלחה. עברו לא מעט חודשים מאז, ועשית את התפקיד שלך בצורה יוצאת מן הכלל. אנחנו מאוד נהנינו מנוכחותך, בעיקר סגי, ואני מאחל לך המון המון הצלחה. אני מקווה שנשכיל למצוא את הדרך שתמשיכי לעבוד בבית החולים, כיוון שכולם ייהנו מזה, גם את וגם אנחנו, והמון המון בהצלחה. זה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר, כן, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. ריקי, המון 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 בהצלחה, אנחנו כבר מתגעגעים אלייך, תבואי לבקר. שימה, שיהיה המון המון בהצלחה, היה תענוג לעבוד איתך ולהתגעגע מאוד מאוד. ריקוש, שתדעי לך שגם פה במילואים אני חושב עלייך כל הזמן, ואני מתאבל על זה שאת עוזבת אותנו, ואני מת עלייך. את יודעת, אתה מלכה של המחלקה, אני לא יודע מה נעשה בלעדייך. בחצרות יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום, גם בלב שלי פתאום נפתחים החדרים, וכמעט מיליון שירים מחכים שם מושחזים, בלי קרבות או פגזים, מונחים בארגזים, רק לצאת להשתחרר, והילד בישאר כבר חוזר שוב לתמונה, אחרי 20 שנה שעמד לו מפוחד בשקט בפינה. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתעלש, תותחים ודים של... אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, תמשיכי להיות נהדרת, מקסימה, חכמה, נבונה, ומאחלים לך הרבה הצלחה בחיים. זה אוהבות אותך מלא, בהצלחה, תהני. זהו. ריקי, אני אוהבת אותך. ריקי, תתחתני כבר, תתחתני, זה הזמן. איך להשתנר פה בלעדייך? איך? אני לא אוהבתך.
די, נשיקות! תפתחו אז מגירות, לרוקן את הבפנים והקצב לפנים יתופף על השגרה, להשאיר לנו ברירה בגינות עמוסות, התמלאו להן כוסות ואורות במרפסות. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתלש, תותחים כבדים של אש ושמיים של צבעים יקנו את הגבהים וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. ריקי החמודה, ממש עצוב לנו שאת עוזבת. כשאני הגעתי לפה את כבר היית כאן, ובשבילי זה ממש הקל את ההתחלה של ההתמחות. אז המון בהצלחה, והלוואי שאולי בכל זאת תישארי איתנו. אוהבים אותך. כל מה שרק אם את תתעגל להיות שלם, יחייך ויצטלם ברחוב המכוסה, משהו טוב עומד לקרות אז תפסו לכם כיסא. ריקוש, אנחנו מאוד מצטערים שאת עוזבת אותנו, ואני מאוד מקווה שתצליחי ותחזרי אלינו, ואנחנו מאוד אוהבים אותך, וכאילו אי אפשר להחליף אותך, את מעולה. משהו טוב עומד לקרות. ריקי, מה קורה? מה, את עוזבת, אה? כבר עברו 2, האמת שאני זוכר את היום שהתחלת. זה היום שגם אני התחלתי. והנה, עבר לו הזמן מהר. ואני נשארתי אותו מתמחה קטן, ואת הבן אדם הכי חשוב במחלקה כמעט. אז שיהיה לך המון בהצלחה, ונתגעגע. תשפרי על קשר. שהפחד יתלש, תותחים כבדים של אש ושמיים של צבעים יקנו את הגבהים וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. משהו טוב עומד לקרות. ריקי היקרה, ריקי היקרה, המון בהצלחה בסיום השירות הלאומי שלך איתנו בילדים ב'. הייתה לנו תקופה יפה, מהנה וכיפית, בהצלחה בהמשך הדרך. תחסרי לנו מאוד, אנחנו אוהבים אותך, ובהצלחה בכל איפה שתלכי. איפה שיהיה לך טוב. אנחנו בטוחים שתצליחי. בהצלחה ריקי, אוהבים אותך ריקי. ריקוש, מתה עלייך. בהצלחה. וכולם יוכלו לראות משהו טוב עומד לקרות. יש לי הרגשה שמשהו